I can do this. No problem. היי! טעית בדרך לחוג, ילד? זה השטח של מקסוויזי כאן. אני לא מתעסקים עם מקסוויזי, כי זה אני. What? רק תעז להריח את העץ שלי ותחטוף בראש. Yeah? You and what army? אוי! Oh, that arm. לא כדאי להתחיל עם החבר'ה כאן, תנאי היערות, רודפי החוק והצדק, מגני עץ האורן. Keep your tree, I'll find another one. תראו, יש לו אויב אח סיאמי שיוצא לו מהגב. This won't work. היי! אוץ! טוב, כבר הזהרתי אותך. אוי! אם תנסה להתקרב עוד פעם, אני אתן לך ישר בטוסיק. Hey, this is a different tree. כולם עצים שלי. עכשיו כדאי שתחזור לבית שלך ותעוף לי מהפנים. That's what I'm trying to do. So just point me the way to town, and I'll be out of here.